טוב, קהל קדוש ונכבד, בשעה טובה ומוצלחת אנו רוצים להתחיל את טקס החופה והקידושין של עודד וחן. עודד מצא חן והציע נישואין לחן. ברית הנישואין בין איש לאישה היא אחת מאבני היסוד של בניין הבית היהודי. טקס החופה והקידושין הוא אחד מרגעי השיא בחיי האדם, בהיותו מורכב מממד גשמי ומממד רוחני. החיבור בין איש לאישה הוא חיבור של קדושה. חיבור שבסופו של הטקס שני בני הזוג הופכים ליחידה משפחתית אחת, כפי שכתוב בתורתנו הקדושה, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. הבעל שם טוב אומר שכאשר שתי נשמות אשר נועדו זו לזו נפגשות, מתמזג אורן לאלומת אור אחת גדולה המאירה את חיי הנישואין. עודד, אתה עוד רגע קט תיתן טבעת לחן ותאמר לה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מה המשמעות הזאת של נתינת הטבעת? האם אי אפשר לומר לה, אני אוהב אותך ואני רוצה למסד את הקשר איתך ותו לא? למה צריך לתת טבעת? הטבעת מסמלת נתינה. עשה לך רב וקנה לך חבר. ונאמר בנביא כי היא חברתך. זאת אומרת, האישה היא החברה הטובה ביותר של האדם. והקשר הזה בא היום לידי מימוש. לזכור תמיד, העניין של הנתינה מאוד מאוד חשוב. אני אומר שכל אדם בפני עצמו הוא כמו מלאך. מלאך בעל כנף אחת. שיש גם אישה, זה שתי כנפיים. ואז אפשר להמריא אל על גם בחומריות וגם ברוחניות. אני רוצה לאחל לכם הרבה אושר, הרבה בריאות, הרבה שמחה, הרבה ילדים. ואני מודה לכם שהזמנתם אותי להיות חלק מהשמחה שלכם. אני בטוח שבשם כולנו שמחים. ועוד טיפ אחד קטן, מכל האורחים הרבים שבאו לכבד אתכם ביום שמחתכם, ביום חגכם, קחו מכל אחד מידה טובה. זה יהיה בבחינת אבני דרך שתשתמשו בה כדי לבנות את ביתכם. ואנחנו, האורחים שבאנו לכבד אותם, גם אנחנו יכולים לקחת מהאהבה המדהימה שיש בין השניים, ולשפר את הזוגיות שלנו, לשפר את ההורות שלנו, לשפר את החברות שלנו. אני לא רוצה להלאות אתכם, אני אסתפק בזה. שאו ברכה והצלחה לכולנו. סברי מורנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הג'ובן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במסוודו והבדילנו מן הערויות ואוסר לנו עד הארוסות והתיר לנו עד הנסוות לנו על ידי חופו וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש ישראל. טבעת בבקשה עד שהטבעת תגיע. הטבעת היא עגולה ולא בכדי, היא מסמלת סגירת מעגל ושלמות האיחוד בין בני הזוג. השתבח שמו. זה ייקח קצת זמן, אבל יש לנו סבלנות, זה קופסה בתוך קופסה. יפה מאוד. תסתכל על הכלה, לא עליי. אתה טבעת. חבר'ה, לא להיות חכמים, זה טקס מרגש, זה לא פשוט. הרי את מקודשת לי,
בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, מקודשת, מקודשת. ראינו כולנו זה עתה שהחתן קידש את כלתו, והוא עוד רגע קט יברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, ויכוון גם על כלה החדשה שלו. כן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. מותר לומר אמן, מותר. יפה מאוד, אין עליכם. אנחנו עוברים להקראת שטר הכתובה. כידוע, שטר הכתובה, אני קורא לזה מגילת הזכויות של האישה, התחייבויות חד צדדיות של הבעל כלפי אשתו, לזון אותה, לפרנס אותה, לכלכל אותה וכו' וכו'. החתן הנכבד שלנו יודע על מה הוא חתם. בשלישי בשבת 18 יום לחודש אדר הראשון, שנת 5774, לבריאת עולם למניין שאנו מונים כאן יבנה. רנסדך החתן הנכבד, עודד אליהו בן אבי רחבי על משפחת גזית, אמר לה הדקת, אמרת, חן בת בנימין לבית נאור, הביא לי לאינפו כדת משה וישראל, וענה בממרה ובסייעתא דשמיא, יפלח והוקיר ואזון מפרנס, יתיחי כלכות גופרין יהודאים תפרחין ומוקרין וזנין ומפרנסין, יתנשון בקושטה, בקושטה זה באמת. זה, אני מונה את ההתחייבויות שהתחייב החתן לכלה, זה בכוונה בארמית, כי אם היה מבין את זה, אני לא בטוח שהם מסכים לחתום. וירים לנפי כסף זוזה מתן תחזיליכי ומזונייכי וכסותייכי וסיפוקייכי, זה אתם מבינים, הוא צריך לספק לה את כל מה שהיא צריכה. הבטיחי קורא כל הרעה וצביעת מרת חן בת בנימין לבית נאור, כלומר הכלה הסכימה, קל תדע ועבד ללינטו, וקיבל עליו החתן הנדוניה תנערת עם התוספת והוסיף לה מדילי כהוגן, כנהוג. סך הכל כתוב תדע, נדון ידע ותוסף תדע עולים לסך 200 זוז ועוד 666,000 שקלים חדשים. איזה רייטינג גדול. וכך אמר עודד בן אבי רחבי חתן דנן אחרי שטר כתוב תדע נדון ידן ותוסף תדע קבלית עליי ועל ירתה מטרה להתפרע מכל שפר עליו נכסין וקניינין ואיתי תחות כל שמיה דקנאי ודעתיד הנא למקרה וכו' וכו'. וקנינה מן עודד אליהו בן אבי רחב על משפחת גזית חתן דנן במרת חן בת בנימין לבית נאור קל תדע על כל מדי חטאים ומפרש לאל ומרד החשר למקנה והכל שריר ובריר באמת ויציב ונכון וקיים. נאום גור אריה בן רבי יעקב, נאום נועם בן רבי יפת, כמובן שגם החתן הנכבד צרף את חתימתו. עודד, קח את שטר הכתובה, תן את זה לכם, לאמור לה, תני שטר כתובתך. תני שטר כתובתך. קהל קדוש ונכבד, אנחנו עוברים לחלק האחרון, זה נקרא 7 ברכות או ברכת הנישואין. לא לדאוג, אנחנו נעשה את זה ב3 נוסחים. נוסח ראשון,
נוסח תימני, אנחנו נעבור עכשיו לספרדי, אנחנו נסיים עם האשכנזים. לא לדאוג. סמרי מרנן, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עד עד. ברוך אתה, אדוני, יוצר האדם. סוסטסיס ותגל עקרה, בקיבוץ בניה לתוכה במהרה בשמחה. ברוך אתה, אדוני, משמח ציון בבניה. שמח תשמח רעים אהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה, אדוני, משמח חתן וכלה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה רינה דיצה וחדווה, אבא ואחווה, שלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצרות חתנים מחופתם ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה, אדוני, משמח החתן עם הכלה. בשלב זה למעשה שני בני הזוג נשואים לכל דבר ועניין, והאדון, התמור הנכבד, עובד יכול שתי את כוס הנישואין, תתן לאשתך ותתחיל להתרגל לומר לה, אשתי תשתי. כמו כל טקס יהודי, איננו מסיימים טקס יהודי מבלי להעלות את ירושלים על ראש שמחתנו, כפי שהגולים כאשר ירדו לבבל נשבעו אמונים לירושלים ואמרו את הפסוק המפורסם שגם החתן יישמע אמונים לירושלים ויאמר, אם אשכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחכים לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. קודם כל אני רוצה באמת להודות לכל הקהל המכובד הזה, מחיאות כפיים לקהל שלנו. באמת מגיע לכם, זה לא ברור מאליו. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחכי, אם לא אזכרך, ובוא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי.
כולם מוכנים? אבל שקט מוחלט שנשמע. בכבוד.